רבותיי, היום יעקב מבוזה. בני התורה זה יעקב. אשתם יושב אוהלים, זה יעקב. יעקב מבוזה. אנחנו מרמס לרגלי כל רגל גסה. מרמס לרגלי התקשורת. מרמס לרגלי השוטרים. מרמס לרגלי החוק. מרמס לרגלי הצחוק. מי שאתה רוצה, דתיים, הם מפיצי מחלות. מי הביא את הקורונה? חרדים. איפה הבאתי את זה? מה היה? מה זה? איפה זה בא? מה זה קשור אלינו? לא, היה להם הרבה... מה הקשר? אז אנחנו מפיצי מחלות. לשוטרים מותר להרביץ לנו, ואסור להרביץ לאף אחד. הם מפוצצים חרדים ברמות שאין דברים כאלה. הם הראו ליד חילוני בלי מסכה, ויגידו, קח מסכה, במקרה הכי גרוע. ובמקרים אחרים הוא אפילו לא מתייחס, הוא עובר. כלום. חרדים הם מפוצצים מכות לילדים, לנשים, לזקנים, לזקנות. לא להאמין, לראות את התמונות זה פשוט לא להאמין. מה זה? כי אנחנו מבוזים. רבותיי, יעקב גם היה מבוזה על ידי עשיו. עם רוחכם, שונאיכם, מנדיכם, בסדר. אבל על זה נראה צוחק מי שצורך כחרון. בואו נראה מה יהיה באחרית הימים. זה כואב. אם מישהו חושב חלילה לרגע שאנחנו שמחים לעד ווואלה נראה מה יקרה להם, זה ממש לא כך. אנחנו מחפשים לחזק כל יהודי ויש לנו צער על כל יהודי, כי כל יהודי הוא חלק מהשכינה הקדושה. יש לי צער על כל יהודי ואני מתפלל על כל אחד שיחזור בתשובה, על הכי רחוק. הלוואי שיזכה להכיר באמת, כי תכלס גם בעצמו הוא טועה. יטעו אותו גם זה. אתם יודעים, אני אומר לכם יותר מזה, אפילו אלה שמשחקים ביהודים באים, אל תחשבו שהם מאמינים במה שהם אומרים. זה לחץ חברתי, זה לא נעים, זה כסף טוב, זה מעמד, זה קריירה, זה רייטינג, זה... בתוך ליבו, אני מאמין שהוא נשרח. אני לא אשכח את אותו אחד, מי זה היה? ואתם תעזרו לי. היה אותו אחד שבזמנו בבחירות צחק על מרן הרב עובדיה, ואחרי זה ביקש סליחה, ואתם זוכרים את זה? נחצו עליו. ואחרי זה הוא בכה. הוא מבין את הטעות שלו. עם מי הוא מתעסק? עם מי אתה משחק? עם גדולי תורה? אל תיגעו בדושים במשיחי ובנביאל תראו, ומה אומרת, משיחי ירוד אלו התינוקות של בית רבן ובנביאל תראו, זה גדולי דור, תמידי חכמים, איתה אתה משחק, מה אתה מנוגע באש, אתה רוצה לו להישרף? מה אתה עושה?